בוז'ו, מה בידחק לררף הסוכן. הפנים שלו לא צוחקות אפילו לפית חמה. כלומר, הוא זעפן, כעסן, כי מי לא אוהב פית חמה? ובאמת, בכל שוק ערבי שתלכו לטייל בו, בארץ או בחול, תמיד תמיד תוכלו לראות את המאפיות עם האנשים שמגיעים בדיוק לרגע שבו יוצאת פיתה החמה. כי מי לא אוהב פיתה חמה? זה משמח כל בן אדם.